מה קורה חברים? המי בן 7 של שיומי נחת אצלי ויש לי כמה דברים לספר לכם עליו. שיומי הכריזה באופן רשמי על צמיד הכושר החכם והחדש שלה, המי בן 7, לפני כחודשיים בערך, חודשיים וחצי, תלוי מתי הסרטון הזה יצא, ורק לפני שבועיים הוא נחת בישראל. יש לו מסך גדול ואיכותי יותר מהדור הקודם, הוא מציע עמידות במים, מאפשר לעקוב אחרי למעלה מ-100 פעילויות ספורט שונות, ומגיע עם סוללה שמספיקה עד 14 ימים בשימוש רגיל ועד 9 ימים בשימוש אינטנסיבי. אגב, אלה נתונים של היצרנית. אני קיבלתי תוצאות קצת פחות טובות. לצמיד הזה יש עוד כמה תכונות שימושיות וחשובות, כמו מעקב אחר הדופק והשינה, מד לחץ ובדיקת רמת החמצן בדם. באריזה של המי בן 7 יש חוברת שמנה של הוראות הפעלה בשפות שונות, כבל טעינה שלטעמי הוא קצר מדי, בצד אחד שלו יש חיבור USB-A ובצד השני יש משטח מגנטי עם שני פינים, ואת המסך עצמו שכבר נמצא בתוך הרצועת סיליקון. המי בן 7 דומה מאוד למי בן 6, קשה מאוד להבדיל ביניהם. לדעתי, שהיום היא הייתה צריכה להשקיע פעם בעיצוב שלו ולהביא לנו משהו קצת שונה ומיוחד. הוא מגיע עם רצועת סיליקון בצבע שחור, אבל אפשר לקנות רצועות בצבעים שונים ולהחליף אותה בקלות. הרצועה מאוד נוחה ונעימה למגע, וגם עמידה במים, ואפילו אפשר להגיד גם בסבון, בניסיון שלי. לא נשארים אלה הסימנים, וגם המרקם לא נפגע. הצמיד עמיד במים בתקן 5ATM, שזה תקן שאני באופן אישי לא הכרתי, שמאפשר לשחות עם הצמיד ואפילו לצלול איתו עד לעומק של 50 מטרים למשך 10 דקות, אבל עזבו אתכם, אל תנסו את זה. מנגנון הנעילה של הצמיד כולל לולאה בצד אחד ופין בצד השני שאפשר להכניס לאחד החורים שנמצאים על הרצועה. כשהוא נכנס שומעים קליק והוא ננעל בצורה ממש טובה. לא קרה לי שהוא השתחרר פתאום. מתחת למסך יש את חיישן מד הדופק ואת המגעים של הטעינה. קל לחבר ולנתק את כבל הטעינה מהצמיד ואפשר להטעין אותו דרך כל חיבור USB-A שיש במחשב הנייד או הנייח. אני באופן אישי הייתי מעדיף שיהיה פה חיבור USB-C, ככה שיהיה אפשר לחבר אותו עם כל כבל שיש לנו בבית ולא להשתמש בכבל מיוחד, שאם חלילה הוא נאבד, אז לא תהיה לנו אפשרות להטעין אותו יותר. מסך האמולד של המי בן 7 הוא בגודל של 1.62 אינץ' לעומת 1.56 אינץ' בדור הקודם. יש לו רזולוציה גבוהה יותר של 192 על 490 פיקסלים, צפיפות פיקסלים של 326 פיקסלים לאינץ' והבהירות מקסימלית של 500 ניץ לעומת 450 ניץ בדור הקודם. אגב, את הבהירות ניתן לשנות רק דרך הגדרות המסך, וחבל שאין איזשהו קיצור דרך בצמיד או סליידר יהודי שדרכו אפשר לעשות זאת. המסך מציג צבעים עשירים, הטקסט והמספרים ברורים וחדים וניתן לקרוא אותם בקלות, גם את הטקסט שמופיע בקטן יותר, והבהירות טובה ומאפשרת לעבוד איתו גם מחוץ לבית. סך הכל הגיוני, צמיד ספורט וכזה, אתם יודעים. בהפעלה הראשונית צריך להוריד את אפליקציית מי פיטנס של שיומי ולהתחבר דרכה לצמיד. לאחר מכן תצטרכו להגדיר לצמיד אילו התרעות להציג לכם ואילו לא. אני באופן אישי ממליץ לכם לבחור רק באפליקציות חשובות כמו וואטסאפ, אאוטלוק, ג'ימייל וכולי. אם תבחרו יותר מדי אפליקציות, ההתראות ישגעו אתכם ואתם תהפכו להיות שבויים של הצמיד הזה, תאמינו לי. אתם תמצאו את עצמכם מסתכלים כל שנייה על המסך כדי לראות איזו התראה חדשה התקבלה וזה יפריע לכם להתרכז בעבודה, יפריע לכם לנוח וזה סתם מציג באופן כללי. ממשק המשתמש המשודרג מאפשר לעבוד עם הצמיד בצורה מאוד פשוטה ונוחה. ניתן לעבור בין האפשרויות והגדרות השונות באמצעות החלקה למעלה או למטה ולבחור באחת מהן על ידי לחיצה קצרה. ההגדרות והתפריטים השונים לא זמינים כרגע בשפה העברית, יכול להיות שזה ישתנה בעתיד, אבל הוא כן מציג הודעות והתראות בעברית, כך שלא תצטרכו להוציא את הסמארטפון מהכיס בכל פעם שתקבלו התראה או הודעה חדשה. חיסרון נוסף שיש לו זה שהוא לא תומך בחלק מהאמוג'ים ובמקומם הוא מציג ריבוע ריק. בימינו כל הודעה שנייה כוללת אמוג'י, אז זה קצת מעצבן. את מסך הבית ניתן לשנות באמצעות לחיצה ארוכה על מסך הבית ולבחור במסך בית אחר מבין מסכי הבית הזמינים בצמיד. יש 5 מסכי בית שונים שמובנים בצמיד וכמעט כולם מציגים מידע חשוב כמו דופק, תאריך ושעה, מזג האוויר, אחוזי הסוללה ואת מד הצעדים. דרך האפליקציה תוכלו להוריד עוד מסכי בית מגניבים שגם מציגים מידע חיוני. כדי לראות מה השעה או כדי להדליק את המסך על מנת לבצע פעולות אחרות, אפשר לגעת במסך או להרים את היד לכיוון העיניים. ממש לעשות את התנועה שעושים עם שעון רגיל כשרוצים לבדוק מה השעה. אם תשבו על הכיסא יותר משעה, הצמיד ישלח לכם התראה וינסה לדרבן אתכם לקום ולעשות כמה צעדים כדי לשמור על הבריאות שלכם, שזה מאוד מגניב, אני אהבתי את זה.
עמי בן שבע מגיע עם נגן מוזיקה מובנה המאפשר לנגן, לעצור או להעביר שירים שמתנגנים בסמארטפון וגם לשלוט על עוצמת השמע. יש לו מצב פנס שהופך את כל המסך ללבן, הוא מציע סטופר, טיימר, שעון מעורר, תזכורות לאירועים, מגיע עם מצב בריאות האישה המיועד במיוחד לנשים, וניתן גם לאתר את הסמארטפון דרכו. לוחצים על האפשרות Find My Phone והסמארטפון מתחיל לצפצף. עמי בן שבע יכול להפוך בקלות לחבר הכי טוב שלכם לאימונים. הוא מציע מעקב אחר 120 פעילויות ספורט שונות, כשעמי בן שש הציע רק 30, והוא מסוגל לעקוב אחר רוויית החמצן בדם באופן רציף, ושולח התראות הקשורות לנתון הזה בזמן אמת. הצמיד הזה יודע למדוד גם מרחק וצעדים, ללא GPS כי אין לו, PAI, דופק כמובן, לבדוק כמה קלוריות צרפתם במהלך האימון, והוא גם יראה לכם אם ישנתם טוב בלילה. בדיקה חשובה נוספת שהוא מציע היא בדיקת לחץ. כדי לבדוק את רמת הלחץ, תצטרכו להצמיד את הרצועה ליד ולא לזוז בזמן הבדיקה. לאחר מכן, הוא יראה לכם האם אתם לחוצים ואת רמת הלחץ. יצאתי עם הצמיד מספר פעמים להליכה וריצה כדי לבדוק את רמת הדיוק של מד הצעדים, המרחק והדופק. במקביל, הפעלתי גם את אפליקציות Google Fit ואת אפליקציית הריצה של אדידס כדי לראות אם יש הבדלים בין התוצאות המתקבלות. למד הצעדים של הצמיד הייתה סטייה קלה של 3-5% בערך, שזה בסדר מבחינתי, אבל בבדיקת המרחק התקבלו תוצאות פחות מדויקות. בזמן שגוגל פיט הראתה שעברתי 830 מטרים, ואפליקציה של אדידס הראתה שעברתי 810 מטרים, הצמיד הראה שעברתי רק 750 מטרים. גם עד השינה הפתיע אותי והציג תוצאות די מדויקות. כשבדקתי כמה שעות ישנתי בלילה, הוא הראה שישנתי 7 שעות סך הכל, מתוכם שעה אחת של שינה עמוקה ו-6 שעות שינה קלה. אני זוכר שישנתי טוב במשך 7 שעות, אבל אני לא זוכר כמה מתוך זה זאת הייתה שינה עמוקה וכמה קלה. הופתעתי לגלות שמד הדופק מדויק מאוד. ערכתי השוואה מול מכשיר מקצועי שמודד לחץ דם ודופק, והוא הציג כמעט את אותה התוצאה, הייתה סטייה של איזה 1% בלבד. למרות ההצהרות של שיומי על חיי סוללה ארוכים שמגיעים ל-14 ימים בשימוש בסיסי ועד 9 ימים בשימוש אינטנסיבי, אני הצלחתי להגיע איתו רק ל-5 ימים, כשביום החמישי הוא כבר שלח לי התראה שנותרו רק 10% סוללה ומומלץ להטעין את הצמיד. אני חייב לציין שהשתמשתי בו בצורה רגילה לגמרי ולא ניסיתי לאתגר אותו. גם לא ענדתי אותו בלילות חוץ מלילה אחד שבו בדקתי את ניטור השינה. לוקח שעה אחת להטעין את הצמיד מ-10% ל-56% ושעה ו-20 ל-100% שזה סביר לדעתי, במיוחד שאחרי זה אפשר להשתמש בו במשך 5 ימים ברציפות. דבר נוסף שחשוב לציין הוא שהוא לא תומך בטעינה אלחוטית וזה מאוד חסר בצמיד כזה. בשורה התחתונה הזאת הפעם הראשונה שאני משתמש בצמיד חכם באופן קבוע ואני מודה לשיומי ששלחו לי אותו לסקירה, נראה לי שהתמכרתי אליו. המסך מצוין, הוא מציע המון פיצ'רים שימושיים וממשק המשתמש ידידותי ונוח לשימוש. קצת חבל שהתפריטים לא בעברית ושחיי הסוללה פחות טובים מאלה ששיומי מצהירה עליהם. בארץ ניתן למצוא אותו ב-249 שקלים ואלה שהתאמצו יצליחו למצוא אותו גם ב-239 שקלים, אך באתרי הקניות בחול תמצאו אותו במחיר הרבה יותר משתלם. אם תשאלו אותי, הוא בהחלט נותן תמורה למחיר. אז זהו חברים, עד כאן הפעם הסקירה על המי בן שבע של שיומי. אני באופן אישי מאוד אוהב את הצמיד הזה. מחכה לכם קישור לרכישה בתיאור של הסרטון. לא לשכוח לתת לייק ולרשם לערוץ. אז יאללה, אוהב אתכם. ביי ביי.